בערך בכיתה ב' לבת הגדולה שלי, במהלך ויכוח, ילדה אחת אמרה לה, את רוסייה. פשוט אמרה לה רק את זה. והיא סיפרה לי, והיא לא ידעה מה לענות, היא להגיד כאילו, את רוסייה, אוקיי? באמת שואלת את עצמי, מאיפה הם יודעים, ואיך מידך ילדים שלי כל כך לא מפתחים, אין להם מושג שאפשר לרדת על מוצא של הורים של מישהו. בוא נגיד שהסביבה אף פעם לא נתנה לי לשכוח מי אני ומאיפה הגעתי. היו זמנים שהייתי מעדיפה למחוק אותם פשוט, מהניסיון. כשאני עליתי לכיתה ב', העבירו אותי כזה בחופזה מבית ספר אחד לבית ספר אחר, עליתי לבית ספר של בית יעקב, שזה בעצם בית ספר כזה כלל חרדי, היה שם חסידים, היה ליטאים, היה בנות ספרדיות, אשכנזיות, ופשוט חטפתי שם מכות במשך 5-6 שנים מהבנות. את חושבת שזה היה באמת רק בגזרות? כשהן מרביצות לך ואומרות, רוסיה מסריחה, תחזרי לרוסיה, אז אין כל כך מה לפקפק פה בסיבה. בערך שהבת הגדולה שלה הייתה בת 10-11, מהלך ריב בכיתה, ילד אחד אמר לה ש... מה, להגיד את זה? הוא אמר משהו על אמא שלה, לא. אישה נחותה בהתנהגות מינית. אמא שלך רוסיה תדתם, והיא סיפרה לי על זה בבית, ואני מאוד מאוד כעסתי, ואני התקשרתי לאמא שלו לדבר איתה על זה, פשוט לידע אותה מה הבן שלה אומר, שהיא תדע. היא אמרה משהו בסגנון שהוא כדורגלן, ובמגרשי כדורגל שומעים קללות גם יותר גרועות. היא לא התנצלה לא בשמה, לא בשמו, הוא לא התנצל אף פעם. אני חושבת שזה דבר הכי נוראי. לילד שאומרים על אמא דבר כזה. יום אחד בפסח, בשבת, היא שאלה אותי, אמא, תגידי לי, מי יותר טובים? יהודים צרפתיים, יהודים מקסיקנים או יהודים רוסים? השאלה עצמה מאוד הדיגה אותי. מסתבר ששתי בנות בכיתה שלה, כיתה ב', שבת שלי ניסתה להיות חברה שלהם, היא ניגשה אליהם עם כל הלב, ואז היא קיבלה סירוב. מיד בכלל בשביל להיות חברה שלנו, אנחנו לעולם לא נהיה חברות של רוסיה מגילה. הבנות שם בכיתה אמרו לה למשל יום אחד כשהיא אכלה סנדוויץ' שהיא אוכלת סנדוויץ' עם נוטלה, ונוטלה זה לא קשה. אז אמרו לה, אז את גויה, ואמא שלך גויה, אתם רוסיות, אז תחזרו לרוסיה. ממש עם דמעות ועם שאלה, למה אנחנו פחות טובים? אנחנו משלמים מיסים, עובדים, לומדים, עושים הכל כמו שצריך, ולמה אנשים לא, כאילו, לא מקבלים אותנו? אז כאילו פתאום אחרי 20 שנה, כל מה שאני שמעתי בתור ילדה, חוזר לבת שלי. לאנשים פה חשוב מאיפה אתה ומי אתה, אבל אני חושבת שיותר חשוב מה אתה עושה בחיים ומה אתה עושה בשביל החברה. באמת הגיע הזמן שזה יפסיק להיות אישו מאיזה מדינה אני מגיעה ומה אני אוכלת בבית, ושזה יפסיק להיות אלבון, כי כאילו, זה אלבון מאוד מטומטם, זה אלבון מאוד ילדותי, זה כמו להגיד למישהי הג'ינג'ית. אז מה? תפסיקו עם זה.